קוראים לי שובל, מראה לכם מה צריכים בשביל לעשות לה. אוקיי. דבר ראשון, אנחנו לוקחים, נגיד מי שאין לו אבנים, לבצע את הנקודות, לוקח, איך קוראים לזה? ששמים, לוקח את המגפן, או מנקד למי שיש. את המגפן, רואים כזה. כזה. הפיתון. אוקיי? זה מתיר לה. עכשיו אנחנו נראה לכם להקים. צריכים רק פחות, זה מי שיש. המספר שלו 38. טופ ביוטי. לק אדום מספר 248. טופ ביוטי. לק מאוד אדום מאוד, זה לא משנה, אין לזה מספר, נעלם פרנד, רואים? פרנד, אוקיי? מספר 01. אוקיי? כן, את אחת, זה לא יותר. לק. לוקה. אתם רואים לוקה? מספר 261. לק ורוד, סגול. לק סגול. לק סגול ורוד כזה, מביוטיקר כמובן, מספר 47, לק נצנצים, מביוטיקר, מספר 23. לק סגול, טופ ביוטי, מספר 250. טופ ביוטי לק כחול, טורקיה כזה, מספר, אין לזה מספר, אתם תדעו. לק אדום מביוטיקר, 69. לק ורוד פוקסיה, 94, מביוטיקר. טופ ביוטי מספר, אין לזה מספר, צבע ורוד כזה, צבע בורדו, בורדו, טופ ביוטי 116, לק שחור, טופ ביוטי, שגם לא אין, לק אדום אפרסק, אדום אוקיי, אין לזה מספר, לק ורוד, גם לא אין מספר שזה טופ ביוטי, לק מייבש. לק הכי חשוב, לאכול את הציפורן. מייבש לק, וגם משאיר את הציפורן כמו שהיא, כמו ציפורניים אנחנו עושים. לוקה. מלוקה, לק חוממים, סופר קאפ. רגע, נבדוק את המספר. 265. 265. זה כחול. כחול, מספר 53. ורוד מספיק, מספר 02. מלוקה. ורוד בייבי.
אין לזה מספר. פרנדס, שאתם רואים? שחור. טור ביוטי. פרנץ' מספר 04. לק אסוף, שהוא מאוד לבן, סליחה, לק לבן. מספר 67. זה הלק אחר. ורוד, סגור. 81. זה חום וורדו. מספר 100. זה לק שקוף ואדום. זה לק ירוק, שהוא מאוד יפה, מטופ ביוטי. זה לק נצנצים קטנים כאלה, טוב, העוזרת שלי זה שירז בויום. בכבודה ובעצמה. רגע, אנחנו נחבר את המתן של המחשב. למי שיש ציפורניים, אם גדולות רואות את זה מוכרות, לעשות את זה בשבילכם. תראה, תפטרו, תהיה לכם טוב. ביי ביי.